אנחנו, לפינתנו, המחלקה לפה ולסת עם דוקטור הילה קליין, והפעם היא תדבר, גם מיטל אמץ, ומיחד תדברנה על מיתוסים נפוצים ברפואת שיניים, ומה האמת. מעניין. הנה. עכשיו הזמן לפינתנו, המחלקה לפה ולסת עם דוקטור הילה קליין, היא מומחית בכירורגית פה ולסת ומנהלת מרפאה בגרנד קניון חיפה. שלום דוקטור קליין, מה שלומך? שלום טלי, מה שלומך? תשמעי, היום יש לנו פינה סופר מעניינת, כי היום אנחנו נדבר על המשפטים שאת שומעת הכי הרבה אצלך במרפאה. עכשיו, צריך לומר, אנחנו כאן כדי, את כאן יותר נכון, כדי לפצח את המיתוסים האלו ולנתץ אותם, מה שנקרא. אז אני אשמיע כאן משפטים, ואת תגידי, אלו משפטים אמיתיים, כן, שאת באמת שומעת, ואת תגידי נכון או לא נכון, מה שנקרא. נתחיל כבר עם המשפט הראשון. אם זה לא כואב, אין צורך לטפל. בוודאי שזה לא נכון. עכשיו, מדוע? שיש לנו כאב ברפואת שיניים או בחלל הפה, מדובר במצב אקוטי, חריף, של כאב. אבל יש הרבה דברים, הרבה מצבים שהם כרוניים. בוא ניתן דוגמה, מחלת חניכיים, היא משהו שלא כואב. אנחנו מאבדים לאט לאט את העצם שאוחזת בשיניים. לפעמים אנחנו צריכים לעקור שיניים אבודות. כן. מטופל אומר, זה לא כואב לי בשביל מה שאני אעקור. אבל אם אנחנו מחכים, אנחנו מאבדים את העצם, ואחר כך הצרות הן הולכות וגדלות. סיפור כבר אותו דבר אחר. לכל מיני תהליכים אחרים שהם שקטים בתוך הלסת, שהם אקוטיים ומתפרצים, שהם חריפים, המצב הוא כבר יותר קשה לטיפול. אוקיי, אז הנה מיתוס אחד שהופרך. המשפט השני שאת שומעת הרבה, אם הייתה דלקת חניכיים ולקחתי אנטיביוטיקה, סימן שהדלקת עברה. אז זה חלקית נכון, המצב החריף, כמו שאמרנו קודם, דומה למיתוס הקודם, האנטיביוטיקה מטפלת במצבים חריפים של דלקות חניכיים, במצבים אקוטיים, מורידים במצב שיש איזשהו אבצס, איזשהו מורסה, אבל הבעיה מתחת, שורש הבעיה לא נפתר בטיפול אנטיביוטי. אם יש לי שן שהיא בעייתית, או יש איזושהי מחלת חניכיים, חייבים לעשות טיפול מעמיק, או בחניכיים, או לסלק את מוקד הזיהום בחלל הפה, האנטיביוטיקה עצמה לא תעביר את הבעיה. היינו רוצים, אך לא, לא זה המצב. כבר עשיתי טיפול שורש, לא יכול להיות שיש בה שוב בעיה? זו שאלה שאני נתקלת בה המון. תראי, זה די הגיוני, יש פה איזה אלמנט הגיוני. טיפלנו בשורש הבעיה, אז לכאורה היא נעלמה, אבל לא ככה דבר. לא, אבל זה נובע מטעות אחרת. אנשים חושבים שלמעשה שן שעברה טיפול שורש, חלק מהאנשים חושבים, אין לה שורשים. כשאנחנו עושים טיפול שורש, למעשה זה בגלל דלקת שנוצרה במוח השן, ברקמה שמכילה את כלי הדם והעצבים שבתוך המבנה שנקרא שורש. מסלקים אותו, עוטמים את השורשי השן, זה דבר שפתרון נהדר, אבל לפעמים, כמו כל דבר ברפואת שיניים או ברפואה, אחרי כמה שנים יכולות להיות בעיות, שיניים כאלה מועדות לסדקים גם. ואז הרבה פעמים שואלים אותי, אבל אם צריך לעקור, אז מה עוקרים בעצם? אין שורש. כן. המבנה של השורש ישנו. אם לא היה, השן הייתה נושרת. מה שנקרא, הייתם רוצים. הייתם. השיניים שלי נהרסו בגלל עששת גנטית, זה תורשתי אצלנו. נכון, זה אני שומעת המון. אני לא אשם, אני לא אשמה, ככה נולדתי, גם לאמא, גם לאבא, גנטי. עכשיו, אנחנו יודעים שהמרכיב הגנטי, יש מרכיב גנטי בהיווצרות עששת, שקשור לאיכות הרוק, שקשור בצפיפות שיניים, שיכולה לגרום לעששת בפלורת חיידקים, אבל האחוז שלהם הוא קטן ממה שהם תורמים. מה שבאמת גורם לכם לעששת ולהרס של השיניים, זה היגיינה של הפה ותזונה. תזונה עם סוכר גורמת לעששת. אם לא שומרים, לא להתחבא תחת מטריית הגנטיקה. אבל זה חשוב להגיד, כן. מחלות חניכיים, למשל, בניגוד לעששת, יש להם תרומה גנטית. זאת אומרת, אתם שסובלים ממחלות חניכיים חמורות, נכון שאתם יכולים להשפיע עליהם בטיפולים, אבל אתם יכולים קצת להאשים את אבא ואמא. טוב, המשפט האחרון שלנו, גילו לי אבן גדולה בבלוטת הרוק, חייבים לכרות את הבלוטה. זה באמת משהו שאת שומעת? כן. וואה. כן, הרבה אנשים מגיעים, אבנים בבלוטות רוק זה בעיות חסימתיות, בבלוטות רוק בעיקר שנמצאות מתחת ללסת, מגיעים עם נפיחות גדולה מתחת ללסת, בגלל אבן חוסמת, ויש איזשהו קונספט שככל שהאבן היא יותר גדולה, אז אי אפשר להציל את הבלוטה.
ככל שהבלוטה היא יותר סימפטומטית, יש לך יותר נפיחויות, יותר כאבים, אז אתה בטוח חייב להוציא, לכרות את הבלוטה. היום יש לנו פתרונות אנדוסקופיים, פתרונות משולבים. ככל שהבלוטה היא יותר סימפטומטית והאבן יותר גדולה, ההפך או הנכון, זה מעיד על כך שהבלוטה שלך פעילה, שהיא מתפקדת, שאפשר להוציא את האבן בלי לעשות חתכים חיצוניים ולפתור את הבעיה. אנחנו חייבות להמשיך גם בפרק הבא בניתוץ המיתוסים האלו. דוקטור הילה קליין, תודה רבה לך. תודה רבה, טלי.